שלום לכם. בשנת 1921 כתבה הוועדה הערבית לחבר הלאומים תזכיר לווינסטון צ'רצ'יל שהיה בדרכו לארץ ישראל, וכך הם כתבו לו: אין זה נעלם ממדינאי כמוך שהראשונים שהתיישבו בפלסטין היו הערבים העמלקים. אברהם עליו השלום, אבי ישראל, הוא לא עקר אליה מארץ בבל אלא מאות רבות של שנים לאחר מכן. מאז עברו כמעט 80 שנה. העובדה שהפלסטינים טוענים שאברהם הוא אבי ישראל לא מנעה מוועדת התרבות של האו"ם לקבוע שמערת המכפלה בה קבור אברהם אבינו, אבי ישראל, היא בכלל אתר מורשת פלסטיני. ראש הממשלה מאוד כעס, שרים איימו שמדינת ישראל תפרוש מאונסקו, נציגת ארצות הברית לאו"ם הבטיחה שהתקציב האמריקאי לאונסקו ייבחן מחדש. למען האמת, מי שעוקב אחרי ההחלטות הקודמות של המלומדים מארגון התרבות של האו"ם בכלל לא מתרגש. ארגון תרבות שקובע שירושלים היא שטח פלסטיני כבוש שאין ליהודים זיקה אליו, או שקבר רחל הוא בעצם מסגד, למה שלא יחליט שמערת המכפלה בה קבור אבי ישראל היא אתר מורשת פלסטיני? את האמת, על הפלסטינים אין לי שאלות. הם כבר מזמן הוכיחו שהם חזקים בהיסטוריה. הם כל כך חזקים שאפילו לעובדות הם לא נותנים לבלבל אותם. אם בעבודת הדוקטורט שלו טוען יושב ראש הרשות הפלסטינית שבשואה לא נרצחו יותר ממיליון יהודים, ושהתנועה הציונית עשתה יד אחת עם הנאצים כדי להשמיד יהודים, אז בינינו, מה זה להפוך את מערת המכפלה היהודית לאתר מורשת פלסטיני? כסף קטן. אתם בטח שואלים איך זה יכול להיות, נכון? איך יכול להיות שאנשים אינטליגנטים ומלומדים טומנים את הראש בחול? פשוט מאוד. מי שחי בשלום עם קביעות הקוראן, כמו שפרעה אמר להמן לבנות לו את מגדל בבל, או שמרים אחות משה היא בעצם אמא של ישו, מעיד על עצמו שבשבילו עובדות היסטוריות הם הצעת הגשה בלבד. מי שמאמין שאברהם העברי היה המוסלם הראשון, ושישמעאל ולא יצחק הוא שנעקד על המזבח, ושהדבר התרחש בכלל במכה ולא בהר המוריה, למרות כל מה שכתוב בתנ"ך, בשבילו לטעון שבית המקדש לא היה קיים בירושלים, זה אפילו לא פיצוחים. הבעיה שלי, חברים, היא לא עם המוסלמים. הבעיה שלי היא דווקא עם המדינות הנוצריות, אלו שמאמינות בישו. אם ירושלים היא שטח פלסטיני כבוש, איפה בדיוק חי ישו? אם קבר רחל הוא מסגד מוסלמי, איפה בדיוק ילדה הבתולה את הבן שלה? אם העולם לא היו יהודים בנצרת, יכול להיות שישו היה בכלל מוסלמי? אם חברון מאז ומעולם הייתה פלסטינית, איפה בדיוק היה גר דוד המלך אליו הנוצרים מייחסים את ישו? זאת השאלה האמיתית. איך מדינות נוצריות נותנות יד למחיקת היסטוריה שהם עצמם חלק ממנה? התשובה לשאלה הזאת לא מסובכת בכלל. היא ברורה ועתיקת יומים. כשקבוצה בת 100 שנה נאבקת באומה בת 3,000 שנה, זה לא כוחות. כדי לנצח אומה בת 3,000 שנה צריך לגייס את הבת החורגת של השקר והחנופה. נכון, את האנטישמיות. בעזרת האנטישמיות, חברים, הכל אפשרי. בעזרתה ישו יכול להיוולד כיהודי בבית לחם למרות שלא היו שם יהודים. הוא יכול להוכיח את הכהנים בבית המקדש למרות שמעולם לא היה קיים בירושלים. הבנתם? כשמחברים מורשת שמתעלמת מעובדות היסטוריות עם עמים שהמורשת שלהם היא אנטישמיות, מקבלים את אונסקו. אבל חברים, אל דאגה. אם אתם רוצים לדעת מי ינצח, זה פשוט מאוד. עם מנהרות וקסמים לא מנצחים היסטוריה בת 3,000 שנה, גם לא עם חרמות. הדרך היחידה לנצח במאבק כזה היא בעזרת היסטוריה עתיקה יותר, ואת זה אין לפלסטינים. אין אפילו לדעת הידידים הכי גדולים שלהם, אלו מאונסקו. ועוד מילה לסיום. בשנת 2016 נפתח מוזיאון המורשת הפלסטיני. אתם יודעים מה הוצג בו ביום הפתיחה? כלום. יש לכך סיבה. הפלסטינים מייחסים את עצמם כך במסמך הרשמי שנשלח לצ'רצ'יל לעמלקים. והמורשת העמלקית לא יפה להראות אותה במוזיאון כי היא מסתכמת במשפט אחד קצר. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. תחי המורשת הפלסטינית. כל טוב לכם.